המהפכה התעשייתית הפכה את הברזל לחומר זמין ביותר, מה שנתן לבנאים של אז את היכולת ליצור מעקות חזקים ועמידים במגוון עיצובים. בקטלוגים היסטוריים מהמאה ה-19 ניתן לראות כי היו קיימים כבר אז מאות עיצובי ברזל ועץ שונים. במאה ה-20, תנועות כמו ארט דקו והבאוהאוס הדגישו קווים בעיצוב נקי, להם היה גם תפקיד בשיפור האחיזה. חומרים חדשים כמו אלומיניום וזכוכית שינו את תפיסת העיצוב והבנייה, והציעו פתרונות קלים, עמידים ושקופים. כיום, מעקות יוצרים שילוב של חדשנות טכנולוגית וערכים סביבתיים, כמו תאורת לד מובנית וחומרים ממוחזרים. הם מהווים מרכיב אינטגרלי בעיצוב המודרני, שמשפר את הבטיחות ומשתלב בהרמוניה בחלל. הצורך בבטיחות הוביל לאורך ההיסטוריה להתפתחות תקנים מחמירים לעיצוב והתקנת מעקות. תקנים אלו, כמו קוד הבנייה הבינלאומי, IBC, מבטיחים חוזק, עמידות ועיצוב ארגונומי. הבחירה במעקות משלבת פונקציונליות, אסתטיקה ובטיחות, בהשראת דורות של עיצוב. לכן, לפני שאתם מבקשים לבנות מעקות בסיוע של בעל מקצוע, עליכם להתחשב גם בעיצוב שמסביב, דרישות הבטיחות ולהבין את ההבדלים בין החומרים השונים. חברת טכנו-קול עוזי מחברת בין המסורת לחדשנות, ומציעה מעקות חזקים, עמידים ומעוצבים. אנו מתמחים במעקות אלומיניום, זכוכית, נירוסטה ועוד. מלאו את הטופס בקישור בתיאור ונחזור אליכם במהרה.